אתם זוכרים את הנחל האדום? נחל אלכסנדר בעמק חפר, זה שמזרימים לתוכו שפחים ופסולת מבתי מטבחיים. גם גילה גמליאל, השרה להגנת הסביבה שלנו, הזדעזע מהתחקיר שהיא ראתה, ולכן היא הגיעה מהכנסת למועצה האזורית עמק חפר. יפה. והנה היא משגרת הודעה לעיתונות שהיא באה למצוא פתרון לנחל האדום. הנה היא וגלית שאול, ראשת המועצה, מחליפות כיפים עם המרפקים. נו, כיפים עם המרפקים. והנה מה שקורה בתכלס, בשטח. תשימו לב, חבר'ה, שינוי הצבע של המים, מנופת, סימנתי. הנה, ככה זה נראה השבוע. חלק מהגועל נפש הזה מגיע לנחל אלכסנדר, ומשם לים של כולנו. תגידו, אכפת לכם שאני שנייה אעשה שיחת טלפון? ראשת המועצה אזורית עמק חפר, הנה. גלית. אהלן. מה קורה עכשיו בנחל האדום? מה קורה עם הנחל? המצב על הפנים. מאוד מעציב. לראות נחל שהופך להיות פשוט תעלת דיור של ראשת הפלסטינאים, זה המצב. תגידי, כל הפוליטיקאים האלה שהיו אצלכם, הם עשו משהו? בינתיים שום דבר לא קורה. האישורים לא מגיעים, ואנחנו בינתיים ממשיכים לראות דם בנחל. גלית שאול מתכוונת שמאז התחקיר ששידרנו בטלוויזיה, כולם הבטיחו לעזור, ולא עזרו. הפתיע. אז מה צריך לעשות כדי לשנות את המצב? לתקן את המתקן לטיהור שפכים ביד חנה. זה מתקן שהוקם לפני 20 שנה ונועד להחזיק מעמד 5 שנים. מאז לא בנו מתקן חדש, והמתקן הישן פשוט לא מצליח להכיל את כל הזבל. הוא קורס! ובגלל שאין פיקוח, אז מסעיות פשוט מגיעות וזורקות את כל הטינופת שלהם לתוך אפיק שזורם לנחל. בואו תראו שנייה מה הכי הזוי. תראו את המסמך הזה. כתוב פה שכבר בשנת 2014 התחייבה המדינה להקים מתקן טיהור שפכים משוכלל ומודרני שעלותו כ-250 מיליון שקלים. עד היום הוקצבו כ-12 מיליון שקלים. הבטיחו 250, קיבלנו 12. הנחל האדום הוא סמל לאטימות ולציניות. הפוליטיקאים שלנו מזייפים התעניינות, אומרים יהיה בסדר ומצטלמים סלפי עם ראשת המועצה. ובאותה נשימה, הם לא מטפלים בבעיה ומשאירים אותנו להתמודד עם הסירחון. תגידו. לא הגיע הזמן לטפל בזה?